איזי, אנחנו הולכים לפתור עכשיו את שאלה מספר 10. לדעתם של תומכי העיתונות החוקרת, יש לברך על כך שהעיתונות החותרת לחשיפת אמת נותנת לעצמה רשות לחקור פרשות משפטיות סבוכות ולפסוק בעזרת חקירה שטחית ומגמתית במה טעה בית המשפט בפסק דין זה או אחר. האם זה הגיוני? לא, זה לא הגיוני. למה? כי אנחנו מניחים שהחקירה היא לא שטחית ומגמתית, בסדר? כי הם חותרים לחשיפת אמת, הם חוקרים פרשות סבוכות, תומכים בהם, בסדר? צריך לברך על זה שזה שטחי ומגמתי, לא, ההפך, שזה דווקא כן מעמיק, ולכן תשובה מספר אחת נפסלת. לדעתם של מבקרי העיתונות, יש תועלת רבה בכך שהעיתונות החוקרת לחשיפת האמת, נותנת לעצמה רשות לחקור פרשות משפטיות סבוכות ולפסוק בעזרת חקירה לא מקצועית במה טעה בית המשפט בפסק דין זה או אחר. אז יש בזה תועלת רבה בזה שהם פוסקים בעזרת חקירה לא מקצועית? לא, זה לא מתאים. יפה. לדעתם של תומכי העיתונות החוקרת, יש לתמוע על כך שהעיתונות החותרת לחשיפת האמת נותנת לעצמה רשות לחקור פרשות משפטיות סבוכות ולפסוק בעזרת חקירה יסודית ומעמיקה. האם זה מתאים? לא. למה הביטוי לתמוע על? זה לא מתאים. כי דווקא כן היינו אומרים שיש בזה הרבה תועלת, שזה מצוין, זה חיובי. לא מתאים. לדעתם של מבקרי העיתונות החוקרת, יש טעם לפגם בכך שהעיתונות החותרת לחשיפת האמת, נותנת לעצמה רשות לחקור פרשות משפטיות סבוכות ולפסוק בעזרת חקירה חובבנית גרדה, במה טעם? מתאים? לגמרי, למה? שימו לב, ההבדל בין 1 ל-4, שפה הם מברכים על משהו שטחי והוא לא מתאים, מה גם שהם תומכים אז הם לא יגידו דבר כזה, פה המבקרים אומרים שיש פגם בעבודה שלהם כי היא חובבנית גרדה. ולכן תשובה מספר 4 מתאימה. וזהו.